שלום, כאן עופר לאור מ-HT, מגזין, והיום אנחנו בודקים את CarPlay to Air, זה מוצר דונגל בעצם, שמאפשר לכם לקחת אייפון ברכב, ברכב שיש לו כבר CarPlay, ובעצם להשתמש בו ב-CarPlay בלי להתחבר קווית עם קבל USB לרכב. מה היתרון כאן? היתרון כאן שאפשר בעצם או להשאיר את הטלפון בכיס, או לשים אותו על המגנט לאייפונים החדשים. יש לנו את המחבר החדש מגסייף, ואז פשוט אפשר למגנט אותו לוונטה ופשוט להשאיר אותו ככה. זה לא מוצר פורמלית מוכר על ידי אפל. זאת אומרת, זה מוצר שמשתמש באיזה הקין כדי לגרום לדבר הזה לעבוד, משתמש בבלוטוט, משתמש בווי-פיי. זה עדיין מאפשר לבלוטוף ולווי-פיי שלכם לפעול, זה רק הדרך שלו להתממשק לרכב. אבל זה אומר שעדכונים לאו דווקא בדיוק יעבדו, וגם זה לא יעבוד עם כל רכב, זה דורש עדכון תוכנה ספציפי לכל רכב. ברכב שלי למשל, סובארו, XV, זה לא עבד מכה ראשונה, מה שבעצם חברה ביקשה ממני לעשות, ואני ממש הולך לעשות את זה עכשיו, זה לקחת USB key כזה, לשים עליו פרמוויר חדש. בואו רגע נראה את המכשיר עצמו. המכשיר עצמו נראה ככה, כמו דונגל פשוט עם ראש יחסית שמן. ויש לו חיבור USB. מה שהם ביקשו ממני זה לחבר את הפלאש דרייב לתוך ה-USB key, ולחבר את זה למתן שהוא לא האוטו שלי, וכמובן לא מחשב, אלא סתם מתן USB, ואני הולך לעשות את זה ממש עכשיו. בואו נראה את זה ברכב, אחרי העדכון. ככה זה נראה תוך כדי עדכון, יכולים לראות כאן שהערות מעבבים, זה אמור לקחת איזה 2-3 דקות, אחרי זה אנחנו נוכל לקחת את זה לרכב, ונראה את הגרסת תוכנה האחרונה ביותר. טוב, אז עכשיו זה אחרי העדכון גרסה. עכשיו חיברנו לכאן את הדונגל ל-USB, ואנחנו רואים שהוא כרגע מנסה לחפש אותי, זה כי ניסיתי כבר קודם להתממשק אליו. בטלפון אני עושה פיירינג איתו, הוא מופיע לי. בטלפון גם כתוב Use CarPlay עם הסובארו, עם זה שהוא מחובר לרכב סובארו, לוחץ כן. וCarPlay פועל. כפי שאתם רואים, זה Wireless CarPlay. הטלפון שלי לא מחובר לכלום. עובד, אני יכול לשים אותו בכיס, אני יכול לשים אותו בכל מקום פה. אני צריך להתרגל למאגסייף. ואתם יכולים לראות שהכל עובד. יש לי כאן ווייז, יש כאן מוזיקה, אני יכול לעשות חיפוש, פודקאסטים שלי פה מוכנים. כמובן שאני אדווח על כמה איכותי זה. בגרסה האחרונה של CarPlay, שאני מאוד מאוד אוהב אותה, אפשר לשלוט גם על הרקע. בטלפון מגדירים General CarPlay. אנחנו יכולים לראות שיש לי עכשיו שני סובארוים, זה עם הקבל הרגיל וזה עם הוויירלס. אנחנו יכולים לראות שאני יכול ממש לשלוט באיזה אפליקציות יהיו לי, אפילו זום עובד מתוך CarPlay, וגם הסדר שלהם. לדוגמה, לא מעניין אותי לקרוא ניוז ברכב, אנחנו נזיז אותו למטה. אנחנו כן נרצה, גם את המסג'ז אנחנו נרצה לגרור למטה. פודקאסטים אנחנו כן רוצים, אני מאוד אוהב פודקאסטים, מוזיקה של אפל לא מעניינת אותי כל כך. אני כן שומע ספרים, מפות, ווייז כמובן, צריך להיות ממש בראש הרשימה, ויוטיוב מיוזיק. והטלפון, בואו נעשה רגע אותו מתחת. ממש לראות שזה בלייב משתנה.
גוגל מפס עובד מאוד מאוד נחמד. אם אתם לא יודעים, אפשר ממש לשלוט, יש כאן מלא מלא פרמטרים, כולל אם זה סאטלייט, או מפות, צבעים, ממש נחמד. אני כמובן יכול לעשות את השורטקאט הרגיל שלי. יש לי כאן איזה שורטקאט שאני מאוד מאוד אוהב, של אוטומציה, כשאני מתחבר לקארפליי. קארפליי קונקטס. אני פשוט מריץ את Waze. ואז כל פעם שאני נכנס לרכב, Waze כבר מופעל אוטומטית. זה wireless CarPlay for לאייפון, בעזרת ה-CarPlay to Air. בואו נראה כמה זה אמין לאורך זמן, ואז אנחנו נחליט אם זה באמת קנייה שווה, ובינתיים נשמע אולי קצת מוזיקה. נצא עם קצת מוזיקה. יאללה, נצא עם מוזיקה.